בסופו של דבר זה לוקח את מה שאתה רוצה ושם לך את זה אחר כך בתוך האפליקציה של המוזיקה. בכל אפליקציה, במוזיקה, בנטפליקס, תודה מותק, נראה מהמם. הוא גם מטורף. על כל הדברים, בדיוק. עכשיו, מה הקטע? כל השיט הזה של נטפליקס וספוטיפיי, הם עובדים על אותו סיסטם שאתה יודע, נכון שאתה מוריד את האפליקציה, אז הוא אומר... אני פה הביתה. סבבה, מותק, שנייה, דקה. הוא אומר לך האם להפעיל שמע, האם להפעיל מיקום, כל השיט הזה, שאין לך אף פעם סבלנות, אתה יודע, אתה ישר כזה. נכון, אתה סתם מדפדפת. בול. מאמי. עכשיו, אתה מוריד את זה, אתה לא מבין בכלל שאחר כך... אני ממש כאילו ככה ש... סבבה, מותק, שנייה, אני פה באמצע רגע. שאחר כך שאתה נגיד נמצא באיזה חדר אחר, ואתה כאילו לא עם הטלפון, הוא ממשיך להקשיב לך, הוא ממשיך לעקוב אחריך. כל השיט הזה ממשיך לקרות. אני מבינה שאתה כאילו באמצע שיחה סופר מעניינת, אבל אני חושבת שאני צריכה הביתה, כאילו, בטן, עכשיו. כן, הביתה. הבנתי, הביתה. מה? כן? הבנו, את צריכה הביתה כי מה? כי את לא יכולה לחרבן אסלן בשירותים? כי לא נעים לך? כי מה, זה מסריח לך מדי? זה לא בדיוק כמו שאת אוהבת האסלן? עכשיו אם נעים לך, אם עכשיו נעים לך, אז חרבנת לנו את הדינר, סבבה? כי אני מדבר עם הבן אדם, ומה את לא יכולה להתערב? כי אני אסתוף את הפה שלך. בואי, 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 מה נראה לך? הביתה! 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 סורי. מה זה סליחה? מצטערת. יו, האמת הוא כאילו צודק, אני יכולה לעשות גם פה. איפה שירותים?